تتخلى عنك الرسول ما تتخلى. هلو. هلا، من وين حضرتك؟ כן, אני שמה לב. Where are you from? I'm from Israel. Huh? Israel. Israel? Yeah. Welcome. Welcome. לא, שאלתי כל מיני שאלות כאלה, כאילו. يلا يا شباب، جولة بدنا نخسر الإسرائيل. بدنا نخسر إسرائيل يا شباب. חברים, יאללה. يلا يا شباب، هلا بدنا الفزع من المسلمين لحتى نخسر إسرائيل. תראו אותו מה הוא אומר, זה חוצפן. يلا يا مسلمين ادعموني مشان نخسر إسرائيل. يلا نشوف. אין לי באף אחד שיעזור לי, זה לא טוב, זה לא טוב, יש לו הרבה, אני רואה את זה. ونعم السفنتير. هلا بالإمام طلع. אז תעזרו לי, חברים, תעזרו לי לנצח את הסורי הזה. אוהב ישראל, אוהב את ישראל? אם הוא אוהב את ישראל אז זה בסדר. אבל בואו ננצח אותו עדיין. يلا يا شباب، يلا دعم. אוקיי. טאפ סקרין, חברים. دعم يا شباب. שלום, כן, יש לו גם דגל. معلومات. איפה יש לו דגל? אני לא רואה דגל. دعم يا أخوان. חברים, יאללה. מה זה, נכנסו לי מלא מהלייב שלו, תראו. دعم يا شباب. נכנסו לי מהלייב שלו, מלא אנשים, יש לו סקודה שחורה. אוקיי. כן, תראה, סופים שלו באו אליי. מה זה? איזה חם... כל הכבוד לך, חבר, יאללה, 3 זה, חברים, יאללה. בוא'נה, תראה. הוא מדהים את... يلا يا شباب، دعم. יאללה. אמרת לי, כל הכבוד, צדקת. עשינו לב. הנה, לב. יאללה, חברים. מה זה, אבל הם לא עושים לי. הוא רק פה שעושים לי זה. אוקיי, הוא לא מבין. למה היא עשתה לי קקי? עלייה, לא יפה. تبارك الرحمن. يلا يا شباب، يلا. انت بكريش؟ دعموني هون. אני לא בכביש. مشان نخسر إسرائيل. כולם חושבים שהם ראו אותי, אני לא מבינה. אף אחד לא ראה אותי. חברים, טאפ סקרין, קפסו, חברים. יש לי פה עכשיו מלא עושים לי לבבות. תכביס. לא. חברים, קפסו. We love Israel. We love you too. חברים. دعم. אבל אין פה אף אחד, חברים. יאללה, בואו ננצח אותו. أنا كل العالم بتحبني، حتى الرسول محمد بحبني يا شباب. קינג, הלייב של עלי, תראה איך הוא מתפוצץ, זה לא פייר. יש לו מלא אנשים. אין אף אחד. الدعم البس فريضة يا أخوان، الدعم. אוקיי. טו, חפשת פה. של עלית. תצא רגע עלית גם בלייב, עלית. היא כבר מתייחסת אליך. כי הפרסום עלה לה לראש. סתם צחקתי, חברים. We love you too, guys, we love you too. היא פה בחדר ליד, כן? קינג, עלית פה? صباحو، هلا سيد جورج. חברים, קפסו. שלום. שלום, the best country. עלית! את כבר לא מתייחסת לקינג? חברים, יאללה. אתה מבין, היא פה, היא בחדר ליד. היא גם אמרה לי לצאת. לה מהחדר. ما بحب كل كلمات ما بعرف شو معناتها. חברים, יאללה. חברים, סנייפ. أني أهيق אותך. شوي. Yes. You understand English?
איך קוראים לו? تبارك الرحمن. لازم نتعلم عبري يا شباب، لازم نتعلم اللغة מה الإسرائيلية. כתוב פה? בסדר, תן לה. חברים, סנייפ, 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 סנייפ. شايفين ما أحلى شعب إسرائيل؟ أحلى شعب بالعالم. لا بيعرفوا الكره ولا الشتم ولا شيء. ما بتشتم ولا شيء، أحلى عالم بالعالم. إسرائيل لا. מתן, אני חייבת את העזרה שלך, מתן, תראה, קינלי, מתן בליין. كمان؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. טוב. يلا هاي يلا آخر خبرين. جولة. هاي آخر جولة. יאללה, בוא ננצח. המשכתי. آخر جولة ما بدنا نفش ل 600. חברים. לא יודעת, היה כתוב פה עכשיו מתן, לא? המתן הזה ש... بوكر توف يعني صباح الخير. بوكر توف. בוקר טוב, it's good morning. if you know. بوكر توف يعني صباح الخير. تبارك الرحمن. דאבל חברים. הוא שומע אותי בכלל שהוא השתיק אותי, אני לא יודעת. חברים. דאבל, למה אתה לא? אבל אני ראיתי פה כזה, היה רשום. נו כן, היה רשום, זה מה שהתכוונתי. כן, שומע. הוא שומע אותי? סבבה. אתה כאילו קופץ מהלייב שלי שלו. יפה. איש נחמד בסך הכל. عام إسرائيل حي. כן, ראיתי, עם ישראל חי. עם ישראל חי. نتعلم إسرائيلي، نتعلم عبري. חברים. تبارك. חברים. لا تعلمونا كمان كلمات. חברים, דאבל, אבל בואו, כאילו תעזרו לי, אתם לא עוזרים לי. עם ישראל חי, אבל אתם לא עוזרים לי. אם אני אשים את הדגל של ישראל בפרופיל, אני بارك אמצא الله فيك אותו. سيد جورج، حبيبنا سيد جورج. יואו, עכשיו אני חושבת על זה. הוא גר בכאילו סוריה, לא? יואו. סוריה זה... ارفع راسك فوق رسولنا. מה אתה רוצה שאני אעשה? כאילו, حبيبنا سيد هافال. حبيبنا هافال. תשאר ככה. כל הפרסום... מה? לא דיברתי אלייך. ما عم تسألوا أنا وين ساكن؟ ألمانيا. גרמניה. לא, הוא גר בגרמניה, הוא תמיד מקרב... הבנתי אותו. גרמניה. You from גרמניה. הבנתי. הייתי בגרמניה, שתדעו, הייתי פעם. لا تسكر اللايف أبدا ولا يهمك سيد هافال. نحن هلا بس أنا بعد באתי شوي להגיד דאבל, אבל אני דאבל. عندي موعد بعد شوي عند الدكتور، بدي روح يعني بعد شوي عندي موعد. דווקא זה טוב לעלות איתו ללייבים. הוא נחמד. شمال سوري خيمة 14. صباح الخير ماريا القبطية، أهلا وسهلا. לא. كانت في ألمانيا، أهلا ממש وسهلا. לא. שמתי לו כבדיוק עכשיו. ويلكم. אני שמה את זה, שמתי את זה גם פעם. לפני שידעתי מי זאת בכלל, זאתי. شو لا تسكر؟ אני לא אמרתי, הגיע לי משלוח. شو بعمل فيها أنا؟ יש לי את זה גם פה, אתם רוצים שאני אראה לכם بعد شوي מדריך? عند الدكتور يا شباب. אל תלשין עליי. אל תלשין עליי. חברים, יאללה, אין פה אף אחד, כולם ישנים נראה לי. תראו אותו, מה זה? זה כל שחר, מחכה שהיא תענה לך. חברים. יאזן. חברים, יאללה. אבל ערבי מוסלמי, אוקיי, בסדר. هو لو كان دكتور مسلم يا سيد مردوخ كان بيصحح لي اجري بلحظة بيصحح لي اجري، ما عاد اشعر بالوجع. אחד הקצינים שלה, כאילו, אתה אומר. אוי, שלחו לו אדם. שלך? הבנתי מה אתה אומר.
סמי, help me, חברים, מה? באמת? באמת אתה אומר את זה? או שאתה סתם אומר? يلا دعم يا اخوان اخر אם הוא עולה כל יום עם דגל אחר זה קצת חשוב, دعم بدي לא? دعم يا اخوان כאילו... دعم لانه بدي سكر עדן בן זקן, אני אוהבת את עדן בן זקן, באמת. עדן בן זקן طلعميات اهلا وسهلا صلعميات במרצדס שחורה. בואו נשים לכם שירים, רוצים? אז תשאירי לשיר שלה. شعب אני اسرائيل שהייתי شعب محترم. בהופעה שלה לפני כמה ימים של עדן בן זקן, אבל היה שם מלא يحسن لك إسرائيل מהמגזר. اي شيء مستشفيات ودكاتره يا ريت لو في يروح على اسرائيل عيش هونيك לא, זה היה, די, זה היה, צריך לבוא لا מנומר. عن جد عندي موعد بعد شوي لازم اروح يعني הוא לא רוצה כל מיני לקרוא אותו. אולי הוא רוצה עוד אחד. לא יודעת. كمان جولة לא אכפת לי. באמת אחרי זה אני צריכה לסגור, אבל אני אפתח עוד מעט. שתדעו, אני אסגור, אני אפתח עוד מעט. هلا سيد قادر وسيد حسبي الله ونعم السخنتير ملينا ايوه بس يعني דאבל, לא אתה... זה לייב עצוב. יעשה את הרצף שלי. هلا سيد نوفاك תקשיב, אני לא טובה ברצפים, אני ממש מצטערת, אני לא טובה בזה. אני כל הזמן הורסת. גם אח שלי, אח שלי מתעצבן עליי בכלל. רגע. חברים, דאבל, למה אתם לא משתמשים בדאבל? הלך הדאבל, ואני גם מפסידה שוב. סנדוף. امون شمس زعلت كتير يقول انتو سرسرية لا حلول اعتذروا لي منا كتير للسيدة شمس يعني كل الاعتذار ביבי. للسيدة شمس יש לי פה את ביבי בלייב. قولوا لها امون بيعتذر منك يعني نحن ما بنقدر نوجع الرسول يعني نحن بننكح الرسول هنين بيتوجعوا حسبي الله תקשיב קינג, עוד מישהו אמר לי את זה. אני מקווה שהם באמת יעשו. דני, תודה על הלייקים, אבל אני צריכה יותר מלייקים כדי שיהיה פה טאפ. هلا بتلاقيها عم تلطم شمس نزلي لطم وتطوير שם. קינג, שם. שומעים אותה בכלל? חברים. אל תשתגע בכלל. תקשיב, אנשים, אני לא מבינה למה אנשים שולחים כזה. לא, באמת. למה שאנשים ישימו את הכסף שלהם שהם עובדים עליו? استاذ الهايج אתה מבין? למה? الرسول بيحبك למה? מה הסיבה? למה? כדי שיגידו את השם שלהם? לא יודעת, זה דפוק. כאילו, לא אכפת לי, אבל שיעשו את זה, אבל... يلا هاي اخر جولة هاي اخر جولة يا شباب אין לי פה אף אחד. هاي اخر جولة يا اخوان بدي اروح انكح الرسول عند الدكتور رايح انكح الرسول عند الدكتور لانه الرسول عضني باجري رسولنا الغالي عضني باجري وعم اتعالج انا رايح على الدكتور عندي הבנתי. رسولنا الحبيب الغالي عضني باجري הבנתי. נעשה בשכונה שלי. וואי, אני עייפה ברמות, תקשיבו. אני גם לומדת לדבר הזה. عض الشبشب اكل الشبشب وعضني باجري كمان שיבשיבו. מה זה אומר? الرسول عضني باجري لهيك بدي اروح اتعالج אנחנו מפסידים. תשובות בטלגרם מבחנת הפעם. صار فيك مثل 11 ايه مضبوط سيد قادر
לא, זה שונה אבל כל הזמן, כן. אני מתלבטת, الرسول תגידי מה عطني לעשות. عم אוקיי? بعمل حذاء יש للرسول לי عطني דפר, אמור להיות לי בתאריך מסוים, סבבה? ודחיתי אותו. עכשיו זה עוד פחות מחודש, ואני לא יודעת אם לקנות שוב את התוכנית הזאת שעשיתי. כי קניתי, ابرد ضد الكلام כאילו זה עולה איזה 200 ומשהו, ازاد נראה לי, של מכוון. אבל חברה שלי עשתה לי, היא קיבלה 90. כאילו אולי, כאילו היא אמרה שיש שם מלא שיטות שעוזרות וכזה. כאילו קניתי את זה כבר, כן? כאילו, לא, כאילו, קניתי אז. שבו בנים, מדריך לנשמה. שלום לך. חברים, אולי נעשה סנייפ, אל תקני שוב. אבל אני מפחדת שוב לקבל 50. כי באפליקציה זה חרא שמציעים באינטרנט, אבל זה כאילו הם כאילו אומרים לך, נגיד במיטב, כאילו מכינים אותך כאילו ל-50 כזה. אין שם שאלות יותר מדי קשות. זה הדפר חוזר. תודה, אבו. אבו. لا ضير في ذلك باي باي ביי. נכון. קיבלתי 50 בראשון, אתה מבין?